פצצה, איזה פצצה. אמרתי מה, אני לא אהיה כוסית בסרטון, רגע שנייה. איזה כוסית. אפשר אומרת שאני לא מטפלת מספיק יפה, וזה לא מספיק לאיפור במה, והיא הולכת לעשות לי עכשיו איפור במה. בוא נראה איך זה יצא. נפר ואיפור, שימו לב איזה פצצה, איזה פצצה. אמרתי מה, אני לא אהיה כוסית בסרטון, רגע שנייה. איזה כוסית. קודם כל אנחנו נשים לה אייליינר, סבבה? שימו לב. היא יוצאת לדייט עם הקהל. תראי, תראי. תגידי, נו, מה? חכי, אני אומרת לך, זה מהלב, זה כמו של טליה, מהאח הגדול. תגידי, כל הבנות, שפתיים, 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 אוקיי? שימי לב. יש לי מספיק שפתיים. לא, אין לך. אני מרגישה שזה בשפם. לא, זה לא בשפם, כי הם עושות את השפתיים גדולות. אני נותנת את זה יד. ואת עולה ככה לבמה, אני פשוט מאוהבת בך. את עולה ככה לבמה, אני אומרת לך, תראי, תראי, תראי. תראי איזה מעל. עכשיו רגע, מה הקטע שהקהל רואה זה מרחוק, תחשבי שזה מרחוק, הם לא רואים. את כזאת יפה, בואי תראי איך כולם אומרים לך כמה את יפה, בואי בואי. חברים! אני מרגישה כאילו יש לי ילדה בת 6. את מקבלו אותה, תראו את זה.